Alive. Ani chiamat Croc. Nice. יש עליי מלא ילדים, זי. יש כאן איזה ילד, והוא עף טיפה לכיווני. אוקיי, הרגת אותו באוויר. You're so different. Baby, tell me, how did you get so cold enough to touch my bones? שבע ילדים עכשיו. כולם פרדו לי לבוקס, אחי. תקשיב, ארבע ילדים עכשיו. פרדו לי לבוקס, ביירתי אותם. סטפן לגה, זה הצי הבן של אלף. בוא לפה, יורבו. היי! אנחנו בטימינג! אין של אלף, אין של אלף הומואים. Why you wanna bite your tongue for? The silence is killing me. Acting like we're not together. If you don't want this, then what's